טוב, שלום חברים. אני היום מלמד אתכם איך לעשות כתוביות לסרטים וגם איך להוריד אותם. טוב, אז בואו נתחיל. בואו ניכנס לפיירט ביי. שם תעשו את החלק הקל, תורידו את הסרט. עכשיו תשמעו, אתם צריכים לרשום את השם של הסרט בשפה של היוצר. נגיד אם יצרו את הסרט בצרפת, אתם תרשמו אותו בצרפתית. אבל זה לא בעיה, תחפשו תמונות של הסרט ואז יהיה רשום שם את השם של הסרט. טוב, אבל הנה נגיד ככה, אני רוצה להוריד את הסרט, איך קוראים לזה? פוליס אקדמי, כן, פוליס אקדמי. הנה רואים, תסמנו את זה על וידאו, שזה ימצא לכם רק איזה קטעי וידאו. אוקיי, זה חיפוש פיראטי. הנה יש פה הרבה, פוליס אקדמי, ננננננננ. קיצר, זה לא בעיה. עכשיו תשמעו, אני מקווה שאתם יודעים איך להוריד. אני מציע, הנה, תסתכלו, יש פה 1-7, אבל אתם יכולים להוריד גם לחוד. טוב, בכל מקרה, אם אתם לא יודעים איך להוריד, אז הנה תלחצו על Get this torrent. אני כבר הורדתי את הסרט הזה. טוב, אחרי שזה הוריד לכם, כנסו לאתר אחר. רגע, אני נכנס לגוגל. כן. אוקיי. תכתבו זה. VS Player. תיכנסו לאתר של התוכנה. ו-Download Free. הנה, תלחצו פה. אבל זאת לא בעיה. זה כל הזה. ההתקנה תהיה קלה, והתוכנה גם תהיה בעברית. פה אפשר לשנות. אוקיי. אחרי שהורדתם את זה והורדתם את הסרט, תסתכלו מה תעשו. רגע, הנה. הנה פה. עכשיו, אם זה לא מופיע לכם עם הסימן של BS Player, זה מופיע לכם ככה. רגע. קיצר, אם זה מופיע לכם בסימן אחר, תנסו. אוי, שיט. הנה, פה, בחירת תוכנית ברירת מחדל, ואז תעשו את התוכנית ברירת מחדל. ואז תבחרו פה. אוקיי? טוב, אני אסביר לכם עוד פעם. אם זה ככה, ועכשיו הכל כזה ככה. הנה, רואים? בסימן הזה, תעשו פה, בחירת תוכנית ברירת מחדל, ותבחרו BS Player. אוקיי. טוב, אז עכשיו בואו נראה. עכשיו אני אראה לכם איך שמים את הכתוביות. הנה, תראו, זה גם סרט צרפתי, כמו שדיברתי איתכם. עכשיו פה יש לכם אפשרות של השפה של הכתוביות. אתם יכולים לעיין. הנה, פה מוסיפים שפה. תוסיפו, תעשו מה שאתם רוצים. אני רוצה עברית. תבחרו את הכתוביות עם השפה העברית. הנה, היברו, בלנגוויץ'. אתם יכולים גם אנגלית. כמו שהסברתי, תעשו דאונלוד שקט. אתם עושים את זה. רגע, שהם ידברו קצת. יו. או, הנה. רואים? כתוביות. טוב. וזהו, זה לא בעיה.
טוב, תשמעו. כן, שכחתי להראות לכם משהו, תראו. רגע, ניכנס שוב. עכשיו, אם לא מופיע לכם את החלון שהופיע פה עם הכתוביות, תעשו ככה, מניו, כתוביות. הנה, check for subtitles online, all. הנה רואים? זה שהוא מופיע. טוב, מקווה שעזרתי, וביי.